זו אשליה אופטית של רביד פלוטניק שאתה יכול לראות רק כשהעיניים סגורות. אבל בשביל שזה יעבוד, אני צריך שתסתכל על הנקודה הזו למשך 30 שניות, ואז לסגור את עינייך. הבנת? עכשיו, פשוט תמשיך להסתכל עליה. אתה יכול למצמץ, אבל תמשיך להסתכל על זה. אל תדאג אם לספור שניות. אני אספור בשבילך. עכשיו, כשאני אגיד לך, לא עדיין, אבל כשאני אגיד לך, אני רוצה שתסגור את העיניים שלך, תרים את הראש טיפה למעלה, ואז תמצמץ. אם תעשה את זה נכון, אתה אמור לראות את רביד באיטיות בראש שלך. וכשתפתח את העיניים שלך לאט ותמשיך למצמץ, התמונה תופיע בשדה הראייה שלך, כמו הולוגרמה. תוודא שאתה מחזיק את הטלפון שלך חזק ויציב ושהבהירות עד הסוף. עדיף לנסות את זה בזמן היום כי זה עובד טוב יותר בסביבה מוארת. בסדר, אנחנו כמעט מוכנים לסגור את העיניים. 1, 2, 3, סגור עכשיו את העיניים שלך. תרים את הראש למעלה, את הראש תמצמץ ותראה. עבד, תספר לי בתגובות אם כן ועל מי עוד לעשות.